ערב, אמן כן יהיה רצון, יוצאים השליחים, ערב טוב נשים יקרות, ברוכות הבאות, יישר כוח, קודם כל בואו נתחיל שבשעה טובה שהגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן, והגיע מבשר אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו גלידי מהרה בנו משיח בן דוד, אליהו נביא זכור לטוב. קודם כל, שבעזרת השם איך שאני מדברת שהקדוש ברוך הוא יתמשיח. היא דיברה אפרופו על שליחים, אמרת לכם שבהושענא רבה יוצאים השליחים, אחרי הושענא רבה הם יוצאים המלאכים, השליחים. השבוע היינו ב... נספר לכם משהו מצוין, ביום ראשון הוזמנתי לתת שיעור תורה לעילוי נשמת, וזה היה בקווינס. עכשיו, האוטו שלנו לא כל כך בסדר. כן, ממש לא חשוב. מקרטע. אבל נסענו עד לקווינס, חזרנו אחרי, והיה באמת בן פורת יוסף, היה סייעתא דשמיא, אנחנו חוזרות באמצע הדרך בג'מייקה, משהו, אני לא מכירה, אני את הרחובות. רגע. איפה שהבריונים יושבים ונמצאים, באמצע ההייווי, האוטו מפסיק, שבת חיים, אבל באמצע ההייווי, שבת חיים, זה היום ראשון הזה. אני אומרת לסיגי, הנה את רואה, זה השליחים. מלאכים, הנה מלאך הגיע, תודה לאל שזה אוטו. אבל מה עשיתי, אמרת לך, באמצע ההרי, איך אנחנו, זה כאילו, אמרת לה, בואי נתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לנו להיכנס לכביש הצדדי. עכשיו סיגי מנסה להתניע, ואנחנו נתפלל לו, קדוש ברוך הוא, בבקשה, שרק נחליק אותו לכביש הצדדי. איך שאנחנו מסיימות לדבר, הקדוש ברוך הוא מתניע את האוטו. עכשיו, אנחנו סיגי מזיזה את האוטו לכיוון הכביש הצדדי, עכשיו, 11:30 בלילה כבר. מזיזה את זה לכביש הצדתי, ואז הוא עוד פעם מפסיק, אבל מה, זה היה קצת כמו ירידה, אז הוא החליק. מיי גאד, נעלנו את האוטו, נשארנו בפנים והתחלנו להגיד מימיני מיכאל משמאלי גבור, שתי המהלכים האלה. אבל הקדוש ברוך הוא בנשיאתא דשמיא, וברוך השם גיסי הגיע והגיע גרר, אבל זה היה עד 2 בלילה. אבל אמרתי שליחי מצווה אינם ניזוקים, ברוך כי זה היה באמצע ההייווי, ממש, פתאום שבת חיים מאוד. אבל אני אוהבת את זה. אני לפני חודש אחי נוסע לארץ, איריס, אחי נוסע לארץ, מגיעים לשדה תעופה, אני אחותי, אחי ואשתו, מגיעים לשדה תעופה, הוא פותח, הוא אומר, מרים, איפה המזוודה שלי? את יודעת, בשעה 3:30 זה שיא הטראפיק בבנגליק. עכשיו, עד שהגענו לשם, עכשיו ב-5:30, ב-6 הוא צריך להיות במטוס. הזמן, תקשיבי טוב, זה כזה דבר, 3:45. אני אומרת, הוא אומר, אני לא צריך, והוא נוסע לחתונה של רבי ישוע, וכל זה, והוא אומר, תשמעי, אני לא אסע, כל הבגדים, איך אני אלך לחתונה, משם הם צריכים היו לאוסטריה. אמרתי, אריה, אמרתי, אתה יודע מה? הוא אומר, מרגו, את חייבת לקחת. אמרתי, אריה, אבל אתה ראית איזה טראפ יש? זה שעתם? אמרתי, אתה יודע מה, בוא. לא יכולתי להגיד לו שאני הרגשתי את זה. אמרתי, טוב, אמר, תשמעי פה, תפתחי תהילים. תקרי, רק אל תרימי את הראש, אל תגידי, אוי, אוי, אוי. אמרתי, תפתחי תהילים, תקרי. זה יפה. את יודעת מה זה? הרי יש את המקום הזה בקצה של הכביש, איפה שהמשטרה עוברת. את נסעת שם? אחי יושב אחורה, תמר יושבת על ידי, קוראתי, אני שמתי ועכשיו אוטו שלי גדול כמו של המשטרה. כזה גז נתתי. ועכשיו אני נוסעת והמכוניות עומדות שעתיים משם, כזה גז. את מאמינה שהמשטרה עומדת, אני עוברת, הוא לא רואה, הם לא ראו, את מאמינה? אני, תאמיני לי, הלב שלי כבר דפק ברגליים. אמרתי, מי זה תעופה? עד המיין סטריט לקח לי 12 דקות. את יודעת מה זה עכשיו? 12 דקות, הגענו לשם. תמר הרימה את הראש, היא אומרת, מרגו, מה עשית? אמרתי, את קוראתי לי. אז עכשיו, הוא לקח את זה, עכשיו, הם השאירו את המזוודה ממש בזה, נו, במדרגות שם, יש לו בית, אז הם סגרו ולא ראו את זה. את מאמינה, לקחתי עכשיו, אמרתי, טוב, שם היה כביש רחב.
איך אני מצעת, ועכשיו אני נוסעת, אני רואה כבר איך בחזר, כזה קטן, האוטו שלי לא יתכנס. אם אני אגיד לך, אמרתי, מרקו, איך את תעשי עכשיו, טוב, פה 12 דקות, אני חייג לפחות, עכשיו, מינימום אמרתי, עוד חצי שעה לפחות, עכשיו מה? פתאום ראיתי את ה-service road, לקחתי על ה-service road, מה אני אגיד לך? הגעתי 10 דקות בחזרה. בקיצור, 22 דקות, הייתי כבר בשדה תעופה. את יודעת, אמרתי, טוב, את זה חסדת השם. הקדוש ברוך הוא שמע אותה, הפכת אותו למטוס. זה חסדי השם, כן. זה מה? זה לא יומן. לא מאמינים, אבל חסדי השם. כן, כן, כן. נשים יקרות, בואו נתחיל. אני רוצה להתחיל, קודם כל, אתם יודעות שאנחנו מתחילות עכשיו. הנהגותיו של אדם, לפני שאנחנו נתחיל את זה עם שולחן ארוך, כי אנחנו בלי נדר, מה שאנחנו מתכננות לעשות זה שולחן ארוך, הנהגותיו של אדם, כולל צדקה, כולל איך בן אדם צריך לישון בלילה, איפה המיטה צריכה להיות וכולי, כל מה שאדם, איך אדם צריך להנהיג את עצמו, על פי שולחן ארוך, על פי הלכות, נעשה את זה על פי שולחן ארוך וילקוט יוסף בלי נדר. אני רוצה לומר לכם, אחרי זה בלי נדר אנחנו נעשה, אני אביא לכם בלי נדר חוברת של הלכות שבת, שהדברים שאנחנו מכירים שאנחנו צריכים. לאיזה צד צריכה להיות המיטה לפני שאת ממשיכה? אז אני, לא עכשיו, אחר כך, שנייה. נשים יקרות, אחרי זה אנחנו נעבור על הלכות שבת ממש, אתם כמו שעברנו על חוברת ההלכות הראשונה, דרך הפרדס, דבר דבר, כל הלכה נעבור, שאתם תראו את היופי, למה יש לנו את ההלכות האלה? אז אנחנו נעבור בלי נדר, דרך הפרדס נעבור, אפילו איך גוזזים ציפורניים, מאיזה אצבע מתחילים, ומה עושים, איזה מצווה זה לגזוז את הציפורניים ואיפה לזרוק אותם. אבל נשים יקרות, אנחנו נתחיל במבוא קודם כל, כי התחלנו, אנחנו פספסנו כמה, בראשית נוח, ועכשיו אנחנו, השבת הזאת שבת לך לך. כן, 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 יש הלכות. רק באמת גוזרים לבסדר. אני אביא לכם, זה יהיה כתוב לכם הכל. בנות, תקשיבו, זה ממש חשוב. אבל אני רוצה להראות לכם קצת, בגלל שאנחנו, אני אקבץ מה שאני יכולה היום, מבראשית נוח ולך לך, מה שאני אספיק היום. כי אנחנו הפסדנו כמה פרשיות. מי שרוצה לראות את הפרשיות, אני נתתי על זה שיעורים שלמים על פרשיות השבוע, גם על בראשית, איך נוצר האדם, איך נוצרה האישה, את כל השלבים של פרשת בראשית, כל השלבים של נוח, עברנו את זה בפרשיות השבוע, זה נמצא ב-toraanytime.com. תיכנסו ותסתכלו בעזרת השם ותזכו להדיר תורה, להדיר תורה בעזרת השם. עכשיו אני רוצה לתת לכם כמה נגיעות של איך בעצם אדם צריך להניג את עצמו על פי כמה משפטים שנמצאים בתוך הפרשיות האלה. תראו כמה זה מהמם, איך הקדוש ברוך הוא נותן לנו עצות מתוך מה שהוא אומר, מתוך מה שתורם בפרשת השבוע. את יושבת? בואי שביעי, נשים את הכיסא שם שתוכלי, יש לך דף ועט? את רוצה דף ועט? למה צולעת? מה קרה לך? אנחנו ברכנו אותך לרפואה שלמה. אנחנו ברכים אותך כל יום שישי בנרות. הנה תביאו תודה, תזכי למצוות. אז נשים יקרות, בואו נתחיל. בואו נתרכז שנוכל להיכנס, שגם אני אוכל לתת לכם. טוב, אני רוצה להתחיל קודם כל כאן. אני רוצה להתחיל ממש מהחטא של האדם הראשון. אתם זוכרים שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון לא לאכול מעץ הדעת. אחרי כן, אחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא כתוב, ויקרא השם אלוקים אל האדם ויאמר לו אייכה. תלייה מאוד גדולה. וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה נמצא האדם הראשון? הוא צריך להגיד לו, אייכה, איפה אתה? זה באמת מוזר, ותסתכלו, אייכה זה כמו איכה, זה אותם אותיות של מגילת איכה. אבל אייכה, מה עשית? הבאת צער לעולם, איפה אתה נמצא? הוא אומר אייכה. אני רוצה להראות לכם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, אז אני רוצה לזכות אתכם בסייעתא דשמיא. ונשבתי עם המילה הזאת אייכה, ואמרתי, זה ממש מוזר המילה, מילה אחת, אייכה, מה רוצה הקדוש ברוך הוא להגיד לאדם הראשון? אתם תראו שכל מה שאנחנו צריכים לדעת, אנחנו, עם ישראל, איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, נמצא במילה אחת שנקראת היקה. וזה סייעתא דשמיא, ואני, הקדוש ברוך הוא ייתן לי לתת לכם את השפע הזה. תסתכלו. קודם כל, ויקרא השם אלוקים. קודם כל, השם זה שם הרחמים.
השם, תמיד שזה י' ק' ו' ק', זה שם הרחמים של הקדוש ברוך הוא. אלוקים זה שם הדין של הקדוש ברוך הוא, זה דינים. אל האדם, אתם זוכרים שאמרתכם שהאדם מורכב משלושה, מהקדוש ברוך הוא, מאב ואם הוא מורכב. ויומר לו אייקה. בואו נסתכל על המילה אייקה. אז עם מה להשתמש? עם השם או עם האלוקים? הוא משתמש בשניהם, הוא קורא לו בשם. אנחנו אומרים מה השם, תמיד אנחנו אומרים השם. שם הרחמים. איך את יודעת שזה אייקה ולא איכה? מאויית, יש מאויית. ברגע שיש נקודות בתוך המילה, היא מקובעת. אבל ברגע שאנחנו משנים את הניקוד, אז היא משתנה. הניקוד זה הנשמה של האותיות. האותיות עצמם זה הגוף, כמו שלנו יש גוף, ויש נשמה, הניקוד עצמו, הסגול, השווה, הצריח, הטף פתח וכולי, כל הניקוד זה הנשמה של האותיות. זה מה שביא את החיים לאות. כי דרך הניקוד אנחנו יודעים את המשמעות של המילה, אחרת אנחנו לא מבינים את המשמעות שלה. אז תסתכלו, מה זאת אומרת? מה זה המילה יהיה כאן? היא מורכבת מאלף, אתם רואים כאן? היא מורכבת מיוד, מחף ומהה. אלף, אנחנו יודעים שזה שם מלא של הקדוש ברוך הוא, זה ו' ושני יודים, נכון? שש, שש ועשר. ביחד 26 יוד קי בב קי. מה זה יוד? יוד זה המעט שבעמים, נכון? אנחנו, אתם זוכרים שאמר, הרי את מקודשת לי בטבעת זאת, שכאשר גבר מקדש אישה, אם הוא לא אומר לי, סימן שהיא לא מקודשת, למה לי? כי הקדוש ברוך הוא אמר, אתם עם סגולה, אתם תהיו לי עם סגולה. מהמילה לי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מקדש את עם ישראל במילה לי. למה לי? כי למד. סופר שם רושם אותה עם וב וחף. חף זה 20 בגימטריה, וב זה 6, זה 26, זה שם השם. ויוד זה המעט שבעמים, זה היוד. המעט שבעמים כי האות הכי קטנה באלף בית, הלמד היא האות הכי גבוהה באלף בית, ולכן הלמד מייצג את הקדוש ברוך הוא, היוד מייצג את עם ישראל, המעט שבעמים, ביחד זה החיבור של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו היוד הזאת היא לא רק מייצגת את המעט שבעמים את עם ישראל, תחשבו, יוד זה גם עשרת הדיברות, נכון? עשרת הדיברות. חוץ מזה, יוד זה עשרה מאמרות, עשרה מאמרות. יתרה על כן, יוד זה עשר ספירות. עשר ספירות, תסתכלו. כן, וגם עשר המכות. יוד זה יצירה, זה ספר היצירה, שמיוחס לאברהם אבינו, שהוא היה יהודי הראשון בעולם. זאת אומרת, יוד זה גם ספר היצירה, מיוחס אליו, לאברהם אבינו. תסתכלו, יוד מייצגת הרבה דברים. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, קודם כל היית צריך לזכור אותי ולא לכפור בעיקר ולשמוע לנחש. שנית, הוא אומר לו, היית צריך לזכור את כל עשרה מאמרות שבהן נברא העולם. אתם צריכים משהו? את. אז הנה, תביא להם את העתים לשם. יש לנו, בעשר ספירות מהקבלה, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצר, הוד ומלכות. אז, סליחה? עשר ספירות, הנה אני ארשום לכם אותם כאן, אני ארשום כאן בצד, תסתכלו. ניסנסס, את הספירות, את ה... תסתכלו, עשר ספירות זה כתר, חוכמה, אתם רואים בינה, עכשיו יש לנו כאן חסד, גבורה, תפארת, תפארת זה אזור של הבטן, ולכן כתוב בבטן רשעים תחסר. זה אלה שלא שבעים מלשון הרע. ובטן רשעים תחסר, כלומר עוד ועוד ועוד. לאן זה נכנס? מאיפה מגיע כל הכעס? מהכבד, מהבטן. אדם שהוא כועס, אדם שצר לו כלפי אחרים, הכל מגיע מהבטן. לכן כתוב, אבל מתכוונים ברוחניות, בבטן רשעים תחסר. תסתכלו, וזה באמת גם בגשמיות. זה, כי התיקון בעולם הזה זה תיקון הפה. תיקון הפה זה גם בדיבור וגם באכילה. גם בדיבור וגם באכילה. יש לנו נצח, הוד, יסוד, ויש לנו מלכות. ואנחנו באנו לתקן את המלכות. נצח. נצח, הוד, יסוד ומלכות. עשר ספירות מהקבלה. אז כבר נותן לו רמז, הקדוש ברוך הוא, על כל הדברים שנפגמו כרגע מהמעשה שהוא עשה. מה זה חף? אתם תסתכלו. חף זה כוח. רק רגע, אבל לפני שאני ממשיכה בחף, י' גם עומדת בשביל יראה. תסתכלו נשים יקרות. א' עומד בשביל אהבה. אהבה ואמונה.
איך אנחנו נושלים את שם השם? דרך אהבה. כשיהודי אוהב עוד יהודי, אהבה בגימטריה, אלק זה 1, ה' זה 5, ב' זה 2, ה' זה עוד 5, ביחד זה 13. יהודי ועוד... יהודי ועוד יהודי. יהודי שאוהב עוד יהודי, 13 ועוד 13, 26, שם השם מלא, משלים את שם השם. יהודי שאוהב עוד יהודי. אמונה, א' אמונה, וי' גם יראה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, איך מתגברים על יצרה? דרך אהבה ויראה כמחוברות אחת לשנייה. אם אין יראת השם, אם יש בתי כנסיות בלי יראת השם, אין שם אהבת השם. שיהיה ברור, אם אין יראת השם, הכל מתחיל מיראה. אני יכולה למחוק פה, אני רוצה לרשום שתראו את זה. אולי יראת השם, יראה. הנה יראה ואהבה, תסתכלו, נשים יקרות. זה מה זה, יוד? יוד באלף, בינתיים יוד באלף אני אומרת לכם. תראו, יראה ואהבה, תסתכלו. אני רוצה רק שתראו איזה סודות יש במילה אחת. יראה ואהבה, תיקחו את היראה, תרשמו את האהבה מלמטה, ועכשיו תסתכלו. אתם רואים שאתם מקבלים יראה ואהבה עוד הפעם? תראו איך הן מחוברות. אתם רואים את היראה? ואתם רואים את האהבה? נכון, ראינו. אין אהבה ללא יראה ואין יראה ללא אהבה. זה חייב להיות ביחד. עכשיו, נשים יקרות, אמרת לכם, אחת זה כוח. איזה כוח? תסתכלו. כוח זה כשאדם ממלא את שם השם בצדקה. איך הוא מקבל כוח? כי כשאני נותנת צדקה, אז המחשבה של הצדקה והכסף או הלבוש או מה שנתתי, האוכל שנתתי של צדקה, זה כבר היוד שבצדקה. עכשיו ההי זה הקף יד שלי, כי זה 5 אצבעות, והי בגימטריה זה 5. הוו זה הוו שאני מושיטה. זה היד. זה הוו. וההי השנייה זה ההי של ה... של הנה כרמלה שנותנת, יש לך 5 אצבעות, זה עוד הי. שם השם מלא. זאת אומרת יד ועוד יד, תסתכלו, יד. יד ועוד יד, אני חייבת למחוק פה כי אתם לא תראו את זה, יד ועוד יד, נכון? זה ידיד, תסתכלו, ידיד. עכשיו מה זה יד? י' זה 10, ד' זה 4, ביחד זה 14, נכון? כן. תסתכלו, נכון? אז 14 ועוד 14, 28, מה זה כוח? כ' זה 20, ח' זה 8, 28. תסתכלו, כשאנחנו מתחברים ביחד, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, הכוח שלנו זה באיחוד שלנו, כשאנחנו אוהבים באמת אחד את השני. זה הכוח שלנו. מה זה ההי האחרונה? ההי האחרונה עומדת בשביל הבדלה. תסתכלו כמה זה יפה. מה זה הבדלה? אומר לו הקדוש ברוך הוא לאדם, זה קיבלתי, זה סייעתא דשמיא נקרא. הערה. תסתכלו, מה זה הבדלה? הבדלה מבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך. מבדיל בין עם ישראל לכל העמים, זה הבדלה. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה צריך להיות בדל. עם ישראל בדל מכל העמים. זאת אומרת, תזכור שאתה מיוחד, אתה עם ישראל, אתה בני בחורי, ויש לך תפקיד גדול בעולם הזה. עם ישראל יש לו 613 מצוות, ולכל אומות העולם 7 מצוות בני נוח. זה לא שהם לא הילדים שלו, כולנו הילדים שלו, אבל אנחנו בחורי ישראל. אז אתם רואים את זה כך, אנחנו רואים יד ועוד יד כוח, ואת ההבדלה שאנחנו מקבלים כאן, שמבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך. וואו. עכשיו אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה זה עוד? זה גם העתקה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תעתיק אותי בתכונות. תדמה לי, אומר הקדוש ברוך הוא, תיקח את התכונות שלי, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד. הוא אומר, תיקח את התכונות שלי ותעתיק אותם. העתקה מתחיל בהי ונגמר בהי. תעתיק את זה ותדמה לי, ואז תדע שיהיה לך גם יראה, גם אמונה וגם כוח. כי יהיה יד ועוד יד, תיבצר, יהיה ידידות. אנחנו נהיה כעם אחד, אבל יותר מזה, תסתכלו כמה זה יפה. עוד אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה זה א' וי'? נו, כולנו, א' וי' במרכאות, ארץ ישראל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כיסא כבודי נמצא בארץ ישראל. שפע, צינור שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, זה בארץ ישראל. איני פקוחה שם 24 שעות, הוא אומר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם שזה חידוש, מה שאתם רואים פה עכשיו. ואני אביא לכם את החידוש עד הסוף, שתיהנו מזה. אז הוא אומר, זה ארץ ישראל, זה ארץ ישראל, זה ממש השער, זה ממש השער. איפה שנמצא בירושלים, הכותל המערבי, בית המקדש, על הר המוריה, איפה שנמצא היום הר הבית, תדעו לכם, שם מלמעלה זה בית המקדש השלישי. זה ממש תחת כיסא הכבוד, זה ממש שער פתוח לכיסא הכבוד. שער לעולם האמת. עכשיו תסתכלו, זה ארץ ישראל. אבל עוד מעט אני אגיד לכם מה זה עוד, זה רק ההתחלה שנכנסנו לפרדס, אנחנו צריכים לסחוט עכשיו. מה זה חף ה?
נו, איזה חג יש לנו בחפי? חנוכה, נכון? כפי וכסלב. גם חף וגם חפי. אבל מה עוד יש בחפי? נשים יקרות. מה יש עוד? אם אתה מסתכל על הגמטריה בכלל באותיות, אז מכל מילה אתה יכול לעשות יצירה כזאת. רק יצירה שהיא אמיתית. שיש בה אמת. זאת אומרת, בסדר. בטח, זה הכל ככה לומדים. ככה לומדים, בגימטריות כתוב. בצורה זו או אחרת. במסכת אבות כתוב, אני אסביר לך, תסתכלי. יש שבע שיטות שאפשר להחליף את האותיות. א', י', ק', זה שיטה אחת. את בה שיטה אחרת. א', ת' וב', ח', זה שיטה נוספת, יש שבע שיטות. Mm-hmm. עכשיו, איך הגיעו למסקנות החכמים הראשונים? הם ישבו ונכנסו לתוך הפרדס של האותיות. ולתוך הפרדס זה קצת מאוד מבלבל, זה לא פשוט להיכנס, וצריך סייעתא דשמיא להיכנס ולהגיע למסקנות נכונות, וחלילה וחס לא לכיוון לא נכון. כי אפשר גם להגיע למקומות לא נכונים. אבל שזה צריך סייעתא דשמיא, ואז בעצם את מגלה עולמות חדשים שנמצאים בתוך מוסתרים ומוחבאים בתוך האותיות. שמשם מגיעים גם להלכות, איך מגיעים להלכות? משם מגיעים ממש נפתחת כל התורה, ובשביל זה, כן, זה קודם של התורה. אז איזה קודם יש לבואים עם תיבת נוח, וזה שהם בעצם גם משהו בשביל הקדוש ברוך הוא. יכול מאוד להיות, למעשה, שאם כל התורה שלנו, והתורה בעצם שלהם, שהם אומרים, אוקיי, אני עושה את מצוות מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי, אנחנו כל הגויים מתאחדים, עושים באמת את כל המצוות, אז הקדוש ברוך הוא יכול בעצם ללכת הצידה אליהם ולעזוב אותם, או שזה יכול להיות כמו כזה? לא, אני אתן לך תשובה, עוד כמה, אני אגיע לזה. למה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם? עוד שנייה. לא. ההבטחה של הקדוש ברוך הוא זה לא הבטחה של בן אדם. הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, אמרנו נעשה ונשמע כבכורי ישראל, נקודה. אנחנו הבנים הבכורים שלו, זה לא יכול להשתנות. לך יש במשפחה, בן ילדה בכורה או בן בכור, את לא יכולה להעביר עכשיו את התפקיד למישהו אחר, זאת היא שתיבדל לחיים ארוכים, היא הבכורה, נקודה. ככה אנחנו עם ישראל. הוא ברא את כל בני אדם, כתוב ביצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה, זה כל בני אדם. בצלם אלוקים ברא את האדם. אנחנו אומות העולם, זה לא משנה, כל האדם. רק אנחנו קיבלנו תפקיד להיות דוגמה לאור לגויים. הוא בחר אותנו במיוחד, ויש לזה הסבר, תקשיבו, זה חשוב. מה זה עוד חפי? חפי אומר לו הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, אתם צריכים לדעת שאני הקדוש ברוך הוא. ואתם זוכרים מה אמרו בני יעקב, כל השבטים ליעקב אבינו בפרשת ויחי, כשהוא עמד למות, הוא קרא להם ואסף אותם סביבו, ורצה לגלות להם את הקץ, וראה שהוא לא יכול לגלות להם את הקץ, שנסתר ממנו הקץ. אז הוא אמר, אולי יש בילדים שלי חץ שלא נדע. אז אמרו לו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. נשים יקרות, תסתכלו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אני רוצה שנספור את האותיות. שימם עין זה שלוש, נכון? עכשיו כאן יש לנו 1, 2, 3, 5. כאן יש לנו 4, נכון? יש לנו כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, נכון? כאן יש לנו 4 וכאן יש לנו 3. כמה זה ביחד? למה 4? 25. 25. י' ק' ו' ק', שם השם. שווה 25. מה זה 25? חף זה 20, ה' זה 5. תסתכלו, זה שמה ישראל. מוסתר בתוך המילה יקה, שמה ישראל. תסתכלו, אמר לו, הוא אומר לאדם הראשון, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה ממש הודעה שהקדוש ברוך הוא מלכו של עולם, הוא זה ששולט בעולם, הוא זה שיצר אותם. תראו כמה זה יפה בתוך המילה יקה.
הנה, זה עובד. עכשיו זה עובד, זה הפסיק, אני חושב. לא, אני לא יודעת, זה עובד.